אני צריך לבד, אני הבנתי שאנחנו צריכים להזיז אותך, כי את לא יודעת להזיז לבד. אמא! אמא, אמא. רון, רון, אתה מבחין אותי, רון. טוב, טוב. אמא, אמא, רון. רון, רון, בוקר טוב לכולם. יום ערב חג. וכמו שכולם נמצאים פה בבידוד, אז החלטתי לעשות איזה סרטון כזה, שתראו איך אני יוצר תוכן ותמונות בצלם הזה, והיום חשבתי להשתמש בעיתונים, ככה לעשות תמונה של קיר ורצפה לעצור מזה רקע, וזהו, נראה איך יצא לנו. יאללה, בואו נתחיל. יש לנו כבר את המודל לצלנו, יאלי, תגידי שלום. יפי. עכשיו, אני מצלם על מנואל. מצלם בצמצם של 2.8, איזו 250, ומהירות דריס של 1.60, כי יש לי פה את החלון הגדול הזה, אז אני רוצה שייכנס המון אור. וזהו, ובוא נראה מה יצא. שנהנתם מהסרטון, הסרטון הזה לא מתוכנן בכלל, את האמת שפשוט קמתי בבוקר והחלטתי ש בואו ננסה לעשות גם וידאו, נראה איך זה יוצא, ווואלה יצא סבבה, לא מושלם,
יש לנו מה לעבוד, זה וידאו ראשון שאני עושה, אז מקווה להשתפר בזה. אם אהבתם, תגידו למטה מה אהבתם, תעלו לי רעיונות לעוד תמונות, דברים שאתם הייתם רוצים לראות. חשוב מאוד שנסו לשלב פעילים, גם בתקופה הזאת שהיא קצת קשה, כולנו פה בבידוד, בהסגר. אני גם בבית כל הזמן לא עושה כלום, אז הנה כמה דרכים להיות יצירתי, קצת לשבור את השגרה, קצת לצאת. אני כל יום מנסה לקחת עצמי ולנסות לצלם משהו חדש, לחשוב על דברים חדשים, לצלם, וזה אהבה שלי, זה מה שאני רוצה לעשות. אז אני כל פעם מנסה לפתח את זה ולמוד את זה, תנצלו את התקופה הזאת כדי ללמוד. תשארו בבית, זה הכי חשוב. וזהו, ושיהיה לכם חג שמח, ונתראה בסרטון הבא, בתמונה הבאה, שזה לא יהיה. Tell me how